חודש טוב לכולם. מזל טוב לאבי הבן, היום היה ברית. מזל טוב לחלקה, שגם היה היום. ראש חודש הוא זמן של מיעוט הלבנה. הלבנה נמצאת בחיסרון, ועל זה כתוב מאורות שהוא חסר וב. מאורות חסר וב זה לשון מאירה, לשון כללה. בראש חודש ניתן במיוחד לעם ישראל, שבו הלבנה שהיא מבחינת האמונה היא חסרה. בין נקודת החיסרון שאדם מרגיש בכל חודש, הוא צריך לדעת שזאת הזדמנות. הזדמנות לחזק את האמונה. היות בכל חודש הלבנה נחסרת, והיות והראשון לחודשי השנה היה חודש ניסן, שהוא חודש האמונה, אנחנו מתבקשים לראות בכל חודש את נקודת האמונה המיוחדת שאותה צריך לחזק באותו חודש. המפגש של האדם עם המציאות הוא מעורר אצלו חיסרון. כשאדם נפגש ורואה מציאות, אז הוא אומר, הנפש מתעוררת, אני רוצה. ולא משנה מה הוא רואה. והמיעוט הזה של הלבנה הוא מעורר חיסרון. בדיוק בנקודת התעוררות החיסרון, במפגש עם המציאות, שזה אותו דבר. אז שם יש לי מקום לעבודה. הלבנה היא מבחינת רגש. וכאשר הרגש הזה מתמלא, אז האדם הוא באמונה מלאה. כשהאמונה הזאת נבנתה לא נכון, אז היא יכולה להיות חד ושלום אמונה תפלה. ואם האמונה הזאת נבנתה נכון, אז היא אמונה אמיתית. רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. כאשר אדם עולה לו מחשבה כזו או אחרת, והוא רוצה לפעול אותה, לעתים הוא לא מצליח להביא את זה ללב. מדוע? כי הוא לא מאמין למחשבות שלו. ברגע שאדם מאמין למחשבה, המחשבה יורדת ללב. אז צריך להגדיל את האמונה במחשבות. יש לנו אמונה גדולה במחשבות של הגוף. במחשבות של חסר לי, תן לי. אבל במחשבות של הנשמה, אין לנו אמונה. יוצא שמה שאנחנו צריכים להגדיל את האמונה בכל חודש, זה להגדיל את האמונה במחשבה של הנשמה. כי הרי המחשבה היא צריכה להתפשט לגוף, ללב. שזה נקרא לב, שלמד בית נתיבות החוכמה מתפשטות ללב. רק יש בעיה עם המחשבה שמתפשטת ללב, היא מחשבה לא נכונה. מה גורם למחשבה להתפשט ללב? מה גורם? אמונה. אז אם האמונה היא אמונה לא נכונה, זאת אומרת, אני מאמין למחשבות לא נכונות, אז זה מה שהתפשט ללב. לכן אם אדם למשל מאמין שאם הוא ישיג את הדברים החיצוניים, אז יהיה לו טוב, אז ככה הוא מרגיש גם. הוא מרגיש נמשך לזה מאוד. אבל אם אדם ירצה לבנות את האמונה, אז הוא יצטרך להתחיל להאמין לדברים אחרים. אז נתנו לנו אפשרות כזאת. אמרו לנו, תראו, כל חודש יש כאלה עושים יום כיפור קטן. אתה צריך להיכנס פנימה לתוך נפשך ולהשיג איזושהי נקודת אמונה. בחודש שבט, שהצירוף שלו הוא ה' י' ואחר כך ו' ק'. כן. שבכל חודש י' ק' ו' ק' יש להם צירוף שונה, והצירוף הזה בא ללמד אותנו על הסגולה של החודש. עכשיו, יש אנשים שמחפשים את הסגולה, מה לקבל בחודש הזה. אנחנו רוצים יותר לחפש את הסגולה, איזה אמונה לקנות בחודש הזה. אז אני מסכם עד כאן מה שאמרתי. ראש חודש זה זמן חיסרון. זמן חיסרון זה הזדמנות לבנות אמונה. כל אחד מחודשי השנה זה נקודת אמונה אחרת שאותה צריך לבנות. תפקיד האמונה להשיב את המחשבה ללב. האמונה המיוחדת שצריך לבנות
אם כך, בחודש שבט דווקא, בחודש שבט כתוב שכל הגשמים כבר ירדו. מה זה כל הגשמים? גשמים זה מלשון גשמיות, דיינו מה שבא ממעלה למטה לאדם, האדם כבר פגש את כל הדברים. אחרי המפגש כבר עם כל מה שיש, אדם צריך לקבל החלטה. האם אני מוציא פירות? ואם אני מוציא, איזה פירות אני מוציא? האם אני מוציא פירות שהן פירות לגוף או פירות לנשמה? האם יש להם קליפה פנימית או קליפה חיצונית? האם אני מסוגל, האם הפרי הזה הוא פרי שיש בו מתיקות או שאין בו מתיקות? איזה פירות אני רוצה להוציא? הפרי שאני, האמונה עם כך שאני צריך להשיג בשבט שאפשר להוציא פירות. אפשר להוציא פירות. חודש שבט בא נגד הייאוש, יש פירות. אני צריך לבטל את הייאוש. אני צריך להבין שכאשר אני מיואש ואני לא בא בשמחה, אז קשה לי להוציא פרי. כי אני לא בטוח שאני מסוגל, אבל אני יציר של השם יתברך. הבורא ברא אותי. והאדם גדל, והאדם יכול להוציא פירות. כפי שכתוב, כי האדם עץ השדה. זה נכון, הוא צריך לעשות עבודה כדי להוציא פירות. אבל זאת הנקודה שהוא צריך להאמין. אני מסוגל להוציא פירות. למה שיחשוב שהוא לא מסוגל? כיוון שאדם הרבה פעמים מנסה ולא מצליח. אבל למה הוא לא מצליח? כי אין לו אמונה. במה הוא לא מאמין? שהוא יכול להוציא פירות. הוא לא מאמין שבאמת אפשר להיות חבר טוב. למה? כי הוא לא מכיר אף אחד שבאמת יכול להיות נאמן עד הסוף. אם היה לי חבר טוב כזה, הייתי באמת גם אני נותן את כל כולי לחברות הזאת, לאהבה הזאת. אבל אני מכיר הרבה אנשים שאומרים את זה, ובכל זאת הם לא מתקשרים זה אל זה. מדוע? כי אנחנו לא באמת מאמינים שאפשר להשיג את החברות הזאת השלמה. אבל אם אתה לבד עכשיו, נמצא בכל מערכות החיים שלך, בזוגיות, בחינוך ילדים, בדרך תורה, בעבודת המידות, אתה צריך להאמין שאפשר להוציא מזה פרי. אז זה דבר כללי. אתה אומר, טוב, מה אני אעשה כשאני רוצה להאמין? מה אני אעשה חזק? אני מאמין, אני אמשיך חזק, אני מאמין בלהוציא פירות. מה אני אעשה? איך אני אהיה מאמין? איך בן אדם נהיה מאמין? הרבה אנשים חושבים שאו שאתה מאמין, או שאתה לא מאמין. כדי להיות מאמין, וזו נקודה חשובה, אדם צריך לוותר על מה שמסתיר לו את האמונה. יש לכל אחד מאיתנו כיהודי אמונה שלמה. וכל חלקי האמונה שבכל חודש נמצא אצל כל יהודי. היכולת שלנו להשיג את האמונה זה רק להתחבר אליה כי היא קיימת בנו. רק יש דברים שמפריעים לה. צריכים להזיז את הדברים המפריעים ולהתבונן בה בתוכנו פנימה. ואז כאשר נסיר למשל את ההפרעה שאני לא טוב, את ההפרעה של אני לא שמח, של העצבות, אז אם אני מסיר את זה, איך אני אסיר? אני אסתכל על הדברים הטובים. בן אדם בא לתפילה, מאוד מאוד מיואש, אומר, יש לי כל כך הרבה עוונות, איך אני אתפלל? תעזוב את זה בצד עכשיו. עכשיו אתה באת לתפילה, תסתכל אפילו על דבר קטן אחד שעשית לפני 20 שנה, תתפס בו. תלך למשהו שיש בך טוב. אם אתה עצוב, אם אתה כועס, אז אתה הולך לרגשות שליליים. ברגשות השליליים, אתה מסיר את האפשרות שלך להאמין בטוב. אבל מעבר להכל, את מה אתה צריך להסיר? אתה צריך להסיר את עצמך. לומר לעצמך, אני לא קיים. לא הוא לא קיים, אני לא קיים. אני לא. אני לא. אם אני לא, אז יש לי אפשרות להביט מי אני. מה שאני מכיר את עצמי זה אני לא. אני משהו אחר, יש לי אני אמיתי. ברגע שאני מוכן להזיז את מי שאני תופס את עצמי כאני,
ואני תופס את עצמי, אני רוצה את זה ורוצה את זה ורוצה את זה ואת זה אני רוצה, וככה צריכים לעשות. להיות יכול לשים את זה בצד. זה התפיסה הגשמית. אם אני מוכן לשים אותה בצד ובשקט, באיזשהו מתוך אמת פנימית אני מחויב, שמה שיעלה כאמת אני אעשה אותה בצורה פשוטה. בלי יותר מדי פוליטיקה פנימית בתוכי. לא מה יגידו עליי ואיך זה ייראה ומה יהיה ואם יש לי מספיק משאבים לזה או לא. זה להיות אדם פשוט, פשוט. אני מזיז את הדברים הצידה ואומר לקדוש ברוך הוא, הנה פיניתי את עצמי לראות את האמונה בתוכי. אם אני עושה כך, כמו בזיווג דעקה, אני דוחה את הרצון לקבל, ושאלתי את הרבש, זכר צדיק וקדוש לברכה, איך אני יודע כמה הוא חוזר המלביש? אומר לי, אין לך שאלה. והלך. שאלתי עוד פעם. אמר לי, זה עניין של הרגשה. אתה צריך להרגיש את המקום הזה בך. זה לא מדע. זה לא כמה שעשית ככה תקבל. אתה צריך להקשיב לתוכך פנימה ולראות כמה אתה מאמין למחשבה. מה אני צריך לחפש? אוקיי, הזזתי את עצמי הצידה, היה לי רגע של השראה. באמת, הייתי כל היום נגיד בלימוד, מי שרוצה בצום, לא כדאי צומות היום, אבל כל אחד לפי מידתו. ואז רציתי להקשיב. התחלתי להקשיב, למה אני צריך להקשיב? מה אני צריך לחפש? צריך לחפש איפה הרגש שלי מסכים לאידיאלים שלי. יש לי אידיאלים. האידיאל הגדול ביותר שלי הוא יותר דבקות, אבל יש לי עוד אידיאלים. אתה רוצה לאהוב את חברך, אתה רוצה לאהוב את אשתך. האם אתה יכול לראות את המקום הפנימי הזה בתוכך? אם אתה תהיה שקט ולא תגיד, אבל היא צריכה לעשות ככה, והיא לא עשתה את זה, והיא צריכה לעשות ככה, והיא אמרה לי ככה, ואני צריך את זה, תעזוב את זה רגע בצד. לרגע, לא להרבה זמן, 5 דקות, 10 דקות. שים את זה בצד, עזוב את הכל. רק תקשיב איפה יש לי נקודה של הסכמה פנימית לאידיאל הזה, לא מה היא צריכה לעשות. אני מחויב לאהוב אותה. אני מחויב לאהוב אותה. זה התחייבות שלי כלפי הקדוש ברוך הוא, לא כלפיה. לא כלפי השכנים, לא כלפי ההורים שלי, לא כלפי ההורים שלה. אני מחויב מטעם השם יתברך. אבל להגיד אני מחויב זה בשכל. לעזוב את הכל בצד, ולא משנה מה זה יגרום לי לעשות. לא משנה מה זה יגרום לי להגיד. לעזוב הכל בצד ולהגיד, אני מוכן, כל מה שיצא שאני צריך לעשות, אני רוצה להיות אמיתי. מה שיצא, אני מוכן לעשות. אם אני בא עם הנקודת האמת הזאת ואני נהיה שקט, זה מרגיע אותי, כי אני לא פוחד, כי אני מוכן לעשות. מה יכול להיות? הרי אני רוצה להאמין למחשבות הנכונות שלי. ואז אני מסתכל על המחשבה ורואה איפה הנקודה הפנימית שלי שאני מסכים. ואז עושים פטנט. זה הפטנט, ירשמו, פטנט. ברגע שתפסתי, הרגשתי לרגע, לשנייה, למאית שנייה, את ההרגשה הזאת, אני מסכים למחשבה הזאת, מיד להגיד, אני בוחר בזה, אני בוחר בזה. ככה, תגיד לך בפה, אני בוחר בזה. ברגע שאמרת, אני בוחר בזה, נוצר משהו בנפש. נוצר איזשהו זיק של תקווה פנימית שאתה מסוגל. אתה לא תהיה מיואש. זה מה שצריך לעשות בחודש הזה. זה הפירות האמיתיים שלנו, שאנחנו לא נהיה מיואשים. ככה משיגים אמונה. בכל חודש צריך להשיג אמונה. אז כשאני אעשה את ההתבוננות הזאת הפנימית, מה אני מחפש? אני מחפש את המחשבה, אני מסוגל. אני בטוח יכול להצליח. את ההרגשה הזאת הפנימית, אני בטוח מסוגל, אני צריך למצוא אותה. למה אני מסוגל? כי אם הבורא נתן לי משימה, בטוח שאפשר לעמוד בה. בטוח שיש לי את כל המשאבים כדי לעשות את העבודה. כדי להתקרב להשם. אתה צריך לעזוב את המחשבה, וואו, אין לי כוח, מה אני אעשה, זה דורש ממני ככה וככה, לעזוב את זה בצד. ואז להיות בשקט, לעצום עיניים, לחפש בנפש, ולתת לזה להגיע אליך. ואז כשזה מגיע, ואתה מרגיש שאתה מסכים, לרגע אחד אפילו,
שאני מסוגל לעשות, מה צריך לעשות? להגיד, אני בוחר. אני בוחר, הנה, בזה אני בוחר. אתם תראו שזה עושה ניסים ונפלאות. ואתם תראו שזה נותן פתאום כוח עצום לעבודה. ואם עושים את זה כל יום, כמה פעמים בחודש שבט, אתה הופך להיות אדם אחר. פתאום אתה מרגיש שכוח העשייה שלך, המוטיבציה הפנימית שלך, עולה לאין ארוך. ומי ייתן שנזכה להוציא פירות אמיתיים, כוח של תקווה, כוח של עוצמה פנימית, של יכולת להאמין בעצמנו, כי אנחנו שליחים של הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה לעשות רצון השם. לחיים.